אז היישוב כאן חי בהשפעה, אפשר לומר את זה ככה? זה המטרה. שזה אומר בפועל? אומר בפועל, להשפיע זה אומר, הפירוש המילולי של המילה זה לתת. אדם צריך לתת לזולת מה שהוא צריך. לפי הכלל שבאהבת לרעך כמוך, תמלא את צורכי הזולת בדיוק כמו שתמלא את צורכי עצמך. זה נקרא השפעה. ברובד היותר כללי, למשל דיברנו על האומה, אדם מצטרף לאומה, בוא תדבר על זה עם עוד 10 אנשים. מה זה עולה לך כבר? אתה משפיע. מה אתה משפיע? יוצר מעגלים יותר רחבים. יוצר השפעה. על להשפיע ברובד הפרטי הוא, אשתך צריכה עזרה ולשטוף את הכלים, אל תחכה שהיא תגיד לך, קום תשטוף. שם זה מתחיל. שם זה מתחיל, כתוב באמת, ואהבת לרעך כמוך, מתחיל בבית עם האישה. כלומר, השינוי חייב לבוא על הרובד הפרטי, האישי של האדם, משם זה יתפוס מעגלים הולכים ומתרחבים. זה תיקון החברה. זה מה שיפתור את הבעיות היום. אז ברגע שאני מוכן להיכנס לאומה, ואני חלק מהרשימה של האומה, זה מה שצריך לעשות, לא כסף, לא כלום, להיות חלק מהדבר הזה, כן, כן. להיות מוכן שאם יקראו לי, אני מוכן לוותר. זה לא צו 8, כן? לא צו 8. למרות שלפי מה שאתה אומר, זה יכול להיות שזה צו 8. אולי יותר גרוע מצו 8. תראה, יש בינינו תקשורת שוטפת וכו' וכו'. כן. הרעיון הוא לא לדרוש מאף אחד שום דבר, לתת. אנחנו צריכים ליצור מעגלים של נתינה. אדם שיהיה בתוך המסגרת של האומה, צריך גם כן להתחיל לחשוב על הכלל בתור משהו, לא רק הפרט. זה מה שהרגילה אותנו חברה המערבית, לחשוב על הפרט. כן. הכלל. הקריירה שלי, החיים שלי, הזוגיות שלי, המצב שלי. כן, כן. הילד מגיל צעיר כבר אצלנו כבר, אז יש לו את האני שלו. כן, כן. כלל ישראל, כלל העולם בתור משהו חשוב, לראות איך אני מועיל לכלל, איך אני מועיל לחברה. זה צריך להיות הרעיון, שכל אחד ואחד ייקח לעצמו פעולות למען הכלל. באומה זה המקום. אז אנחנו צריכים רק להגיע לאיזושהי כמות מסוימת, ואז להיות ביחד איתה. כן. כל אחד שמצטרף זה עוד ברכה. הרב שלנו אמר באחד הכנסים, שיהודי בא וחותם ואומר, אני חלק מהדבר הזה, זה רעש גדול מאוד בעולמות. רק כשהוא אומר שאני מצטרף. כן, כן, רק הוא אומר, תשמע, הרעיון הזה נראה לי, הוא רעיון טוב, אני רוצה להיות חלק ממנו. וזה לא ארגון דתי ולא משפיע ולא מחבות, תתפלל, תניח תפילין, כלום. תהיה ביחד, זה הכל. אנחנו נראים דתיים, אנחנו דתיים באמת ברוך השם, אבל צריך להבין שהאחדות זה מעל הכל, למה יש דת? יש מאמר שלם מתן תורה, למה יש דת, מהות הדת ומטרתה. מהות הדת ומטרתה, שאדם יכיר את הרע שבקרבו וישנה אותו, והמטרת על זה דבקות, זה להגיע לאחדות. ואהבת לרעך כמוך. כלומר, כל החוקים הדתיים בעצם צריכים להוביל לזה. הכל בסוף של להיות לקיים את האהבת לרעך כמוך. זה בסוף. אז אנחנו עכשיו בסוף כבר. לפי כל החישובים אנחנו בסוף. אז כדאי כבר לעשות את זה. יש קיצור דרך, האומה. להצטרף לאומה, הדבר הכי גדול שיש. אני הצטרפתי. קדימה. אז בוא נצטרף.